חברים, אם לא ידעתם, אז עשיתי סרטון שאני חייב לעשות כוח על, ואני גם רציתי פאק. טוב, אמרתי פאק כי עשיתי את הסרטון ל-15 שניות, שעשיתי את זה ל3 דקות. אז בקיצור, העליתי סרטון שהחלום שלי שיהיה לי דבר של כוח על. אז תסתכלו. זה הדבר הזה שולט בזה. גם אני שולט. בוא. סלאש גרוע. תשתחוו. תקומו. לקומו. היתר. כוח על זה. הנה. הנה. עכשיו בוא נראה מליד שלי. יש כוח על. תשתחוו. תשתחוו. תעמדו. מה לעשות?